יחיאל לוי, בן 30, CTO באופטימל קיו. ידין אאוט, בן 29, מנכ"ל אופטימל קיו. אני פתחתי קריאה לחברתות, חיכיתי לתשובה מהם, וכל פעם שהם התקשרו אליי השיחה התפספסה. וחשבתי לעצמי איך זה הגיוני שחברות לא יודעות מתי ליצור קשר עם הלקוחות שלהם. ובאמת משם התחלנו לחקור את מדע הזמינות ולעזור לחברות ליצור קשר עם הלקוחות שלהם כשהם באמת זמינים. אחד הלקוחות הראשונים הגדולים שלנו מאוד מאוד רצה את המוצר אבל לא היה מוכן לשלם רק עשירית מהמחיר עליו, ובעצם אחרי דיונים רבים החלטנו שאנחנו נוותר על העסקה בלב כבד, ולשמחתנו חודשיים אחרי זה הלקוח חזר אלינו והיום הוא לקוח שנהנה מהשירות המלא והוא מקבל ערך מלא ומעולה מאופטימל קיו.